שלום לכם. אין לאום או עם שאין לו איזה רול, אג רול, ספרינג רול, עלי גפן מגולגלים, אפילו כפה בלפה. כן, ממלאים לפה, מגלגלים אותה. ומי אין לו? יכול להיות שיש, לי לא ידוע. איטליאנו. ולכן היום נכין אג רול עם קנלוני. נגלגל דברים טובים, תרף נראה מה, ונכניס אותם לתוך הקנלוני, קצת נעדה לרקח אותו, כי הוא מוכן לאכילה, רק מיובש, ונשים עליו אצטו ממודנה. יאללה. ובכן, מה יש לנו? פסטרמה מעולה, צלי כתף, דקיקה כנייר, שנוכל לגלגל את כל מה שרואים פה בפנים, ואת זה נכניס לתוך הקנלוני. פטריות, נבטים, זוקיני, פלפלים, אצטו, טיבול, כיף. גזר חסר פה, אי שם. כל מיני דברים, נגלגל יפה, בתקווה להכניס את זה לתוך הדבר הזה. צ'או. להקל לעצמי על העבודה, למרות שאפשר לעשות את זה עם סכין, את הגזר אני אפרוס עם מנדולינה על מרווחים קטנים לקבל גפורים. נסיים עם חיתוך ידני. ככה. זוקיני, זה לא מלפפון, זה זוקיני. למרות שגם יכולתי לחתוך עם מנדולינה. ואת זה הרבה יותר קל, זה לא גזר. סלרי אמריקאי, לא יודע למה קוראים לזה אמריקאי, אבל בסדר. עכשיו את זה אני חותך בלחנוס, שיצאו לי גפורים. ככה. בצל, נקטן לו את השורש, כי אם חותכים בצד בתנועה, הוא פחות צורף בעיניים. אני לא מדבר ישר, פשוט תנוע. ככה. אני מפריד בין הירקות, כי כל אחד יש לו זמן שונה של עשייה. גזר הוא הכי קשה, סלרי, בצד, כמובן זוקיני הרבה יותר רע. פלפלים או גמבות, איך שאתם רוצים שתקראו לזה. נעשה לו רעפים ככה. מצוין. אוקיי, לגבי הקנלוני,
הטענה של היצרן שלא צריך לבשל אותו. אבל עדיין לאכול אותו ככה קצת בעיה. מה שאני אעשה, אני אעדה אותו. אני אשים פה מים ואני אשים את הרשת, אבל אני אשים אותם בעמידה. אני אפילו לא סוגר, כי אני רוצה קצת לרכך. נשים אותו כך בעמידה, בעמידה אני אמרתי, לא אמרתי לכם ליפול. בכל מקרה, מה שאפשר לעשות זה, תכף נטפל בכם, אל תדאגו, זה מה שאפשר לעשות, ככה, ואז הם לא ייפלו יותר. יפה לכם, ככה אני אעדה את זה, קצת, ממש קצת, כי אם יותר מדי יש היה למלא, שקט. ועכשיו נקפיץ את הירקות. אוקיי, נשים פה על אש נמוכה שלאט לאט יתחמם. מכסה, וואלה, מתאים, אין בעיה. למרות שצריך להשגיח, כמו שאמרתי, לא לרכך יותר מדי. נעבור לווק שלנו. עכשיו הווק יושב על רינג של אפייה שיצא מהשימוש, והסיבה, שתי סיבות. א', שאפשר לראות יותר גבוה, כי לפעמים אני שם פה בישולים וקשה לראות. הדבר הכי חשוב זה ריכוז אש. עוד דבר, הווק שלי הוא כדורי, הווק הזה. יש לי ווקים שטוחים שאני קורא להם ווק מזויף, כיוון שבווק שטוח מלמטה קשה להקפיץ על הקירות, ופה לא. נעבור מצוחצח, שמן זית, נתחיל עם בצר גזר. אחרי ההקפצה כמובן שאני מסנן את הנוזלים, כי אחרת הם יהרסו לי את כל הקנולי שאני אמלא אותו. גזר, מודה שלעשות יותר עדיף שישאר מאשר שיחסר לנו, ואז ממש לא נעים. נעשה לכל מהתחלה. פלפלים, סלרי, אמריקאי, קישור, זוקיני, שום, יש לי פה פטריות עם המצאה ישראלית, קוראים להם סימג'י או לא יודע, שיילי, לא יודע מה. זהו. נרכך מעט ונתבל. אני מוסיף ג'ינג'ר, אבל יחידה שלמה. למה יחידה שלמה? כדי שאני אוכל להוציא אותו, כי לא כל אחד רוצה שיהיה לו בוחר ג'ינג'ר. לפני הטיבול הרטוב, נשים את היבש, מלח, ואתה מדי כי אני מוסיף סויה, רוטב סויה. 5 תבלינים סיני, רסל חנות, כן, מברח, מערב, אסיאתי, הכל ביחד. סום סום, הבנרו,
טריאקי. כן, כל העולם ואימא שלו. וסויה נטרן מופחת. נמיך את האש, נערבב, נטעם, מעט מרוכח, אבל עדיין נשאר בו, כמו שקוראים אצלנו, אל דנטה. עד שאלו אותי מה זה, זה מצחיק אותי. אל דנטה, רק בארבוריו. זה שלא יגידו שאין פה משהו איטלקי, בלסמי מצומצם. וקצת צבע ירוק, פטרוזיליה. מספיק, סיימנו. עכשיו נחכה לקנלוני שיתרכך. היה ברור שאני אשכח. תן לזה קצת לעמוד ולסינון. טוב, אני לוקח פרוסה, הפרוסות האלה דקיקות, הן בערך מילימטר, אפילו פחות. הרבה אי אפשר לגדוש, כמו שאומרים בעברית צחה, אבל כמו שעלי גפן, עושים מיליון עלי גפן, כי גם שם לא דוחסים יותר מדי. זהו. ואני לוקח פטריה, ושם אותה פה בקצה שהיא תבלוט. מדוע? נו, באמת. עכשיו, נגלגל את זה מעט. לא יותר מזה, כי לא נצטרך להכניס את זה פנימה. איך אני יודע? ברור. איזו שאלה. כן, צריך להדות את זה עוד קצת, ברור, עכשיו אפשר, קודם אי אפשר. עכשיו, איך, עם מה מעדים? עם הנוזל של ההקפצה. למה? כי הוא רווי טעמים.